אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, שירים וסיפורים, בהגשת אלי אור, ורק אצלנו, ברדיו החברתי הראשון. לרדיו החברתי הראשון. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, שירים וסיפורים, בהגשת אלי אור, ורק אצלנו, ברדיו החברתי הראשון. כן, אז היום אני הולך לספר על תחנות החיים של סאונד וגרפיקל. אני הולך להציג שירים נבחרים של הצמד, באמת יש שירים מקסימים שלהם, עם סיפורי השירים, הפרסים החשובים שהם זכו, בהם הם זכו, וגם אני הולך לספר ולהציג שילובים של השירים שלהם בסרטים, ולהציג קטעי סרטים שמשלבים את השירים שלהם. פול סיימון, אגב, וארט גרפיקל, שניהם יהודיים, בני מאגרים מאירופה, בני אותו גיל, אגב, ממש הפרש קטן. פול נולד ב-13 לאוקטובר 1941, וסיימון נולד כ-3 שבועות מאחור יותר, ב-5 לנובמבר, ממש 3 שבועות הפרש, באותה שנה 1941. פול סיימון, שגר במרחק הליכה מארט, הם הכירו בבית הספר היסודי כשהיו בני 11. עכשיו, פול היה בנו של מוזיקאי, הוא עדיין בנו של מוזיקאי מקצועי יהודי בשם לואיס, שעלה לארצות הברית, מהונגריה. אבא לואיס סיימון היה מוזיקאי מקצועי והופיע בטלוויזיה החל משנות ה-30, וגם הוא היה מנהל איזה להקה. פול מאוד הושפע ממנו כמובן. ארט, השם המלא זה כמובן ארתור, הוא בנו של מאגר יהודי מרומניה בשם ג'ק, ואשתו בשם רוזה פרלמן, משפחת פרלמן. הצמד הזה התפרסם כשהיו רק בני 16, עוד בשנת 57, עם השיר High School Girl, שהגיע לבילבורדות 100, והגיע שם למקום 50, שזה כבר מאוד משמעותי, שרק בני 16 זה כבר הגיע מאוד גבוה. ב-1965 הם כבר הגיעו למקום הראשון עם השיר המגה מפורסם, The Sound of Silence. לאחר מכן היה להם באמת מגוון להיטים ממש מוצלחים, במיוחד האלבום המאוד מאוד מפורסם שלהם, Bridge Over Troubled Water, אבל כבר לפני זה הם הגיעו למקומות הראשונים. אגב, עד היום האלבום הזה, Bridge Over Troubled Water, מדורג בין כל האלבומים של כל הזמנים, לפי המגזין רולינג סטון, במקום 172. השירים שלהם שולבו, אגב, בעשרות סרטים וסדרות, וכצמד הם זכו רק בשני פרסי גרמי, אבל פול סיימון עצמו, שהוא למעשה היוצר של כל הלחנים וכל השירים המקוריים שלהם, הוא זכה בשבעה. שכן, מספר, זאת אומרת,
הוא בעצם יצר את רוב, את כל התכנים המקוריים שלהם. עכשיו, במספר שעות דוקו שבהם צפיתי על הצמד סיימון וגרפיקל, ערכתי תקציר של בערך 5-6 דקות שאותו אני יכול להציג כרגע. אז הנה אני מציג לכם אותו. The first song that we sang was called The Girl For Me. It went like this. Oh, the girl for me is standing there. What it was that and what was so exciting about it was the first time that middle class white America heard black culture, and the energy and the stimulation that occurred from that was explosive. Met in 1953 while at school in Queens. Together, they formed the folk rock duo Simon and Garfunkel, becoming one of the best-selling groups of the 1960s. For Paul Simon, music came easy. His father, Louis Simon, was a bandleader who had already appeared on TV shows, including The Jackie Gleason Show, when the family moved to Queens, New York, when Paul was around 4 years old. In 1953, the two became friends while attending Parsons Junior High School together. After appearing in a school production of Alice in Wonderland, they started their own street corner doo-wop group. In 1957, they decided to try singing as a duo under the name Tom and Jerry. Their first single, Hey Schoolgirl, was a top 50 hit. Not bad, considering they were still just 16 years old. A record exec heard them and signed them to Columbia Records, where they made their first album under their real names. Wednesday Morning, 3 a.m., barely sold anything when it came out in 1964, so they split up again and went their separate ways. A funny thing happened, though. Their song, The Sound of Silence, began finding an audience at the end of 1965, and in early 1966, it hit number one on the Billboard charts. Bridge Over Troubled Water, though, was a runaway commercial success, becoming the best-selling album of 1970, and at one point, the best-selling album of all time. In March 1971, Bridge Over Troubled Water also made Grammys history. Simon and Garfunkel as a group won 2 awards for Record and Album of the Year, while Paul Simon was awarded 7 Grammys total, a record that would stand until 1984. I think I was pretty crazy when I started. You know, and I think I'm at a level of craziness now where I can just walk around and be okay. Well, we were in a writing partnership. We didn't write together. It was always your song, his song, your song. He didn't write any of this. Almost 2 years after it was released, Simon and Garfunkel reunited, and hit after hit followed, with the single Mrs. Robinson hitting number one in 1968 after being featured in the classic film The Graduate. Simon and Garfunkel were on top of the world, which meant the only direction they could go was down. 1970 would prove to be the biggest year ever for Simon and Garfunkel. It would also effectively be their last together. Tensions arose between the pair while working on what would become their final studio album, Bridge Over Troubled Water. At the same time, the duo was cast by the Graduate director Mike Nichols in his latest film, Catch 22. But shortly before filming, Simon's role was cut from the script. Garfunkel, who was becoming more interested in acting, went ahead with his part, and then took a role in Nichols' next film as well, Carnal Knowledge. Fellow actor and documentary producer Charles Grodin blamed Nichols for spurring the duo's official breakup. According to The Hollywood Reporter, Grodin said, "I just think this is outrageous. You don't take Simon and Garfunkel and ask them to be in a movie and then drop one of their roles on them. You just don't do that." In 1969, just prior to the duo's breakup, Simon married Peggy Harper. The two had a son in 1972, but the marriage fell apart, leading to divorce in 1975. Simon later became involved with Carrie Fisher, and the two got married in 1983. The marriage only lasted a year, but they continued the relationship for nearly a decade after getting divorced. It finally ended when Simon married fellow musician and current wife Edie Brickell in 1992.
Even that relationship has occasionally been fraught, however. In 2014, the couple was in court for disorderly conduct after getting into a physical dispute at their home, though charges were eventually dropped, and they seem to still be going strong. Garfunkel's love life was equally turbulent. Following the end of his partnership with Simon, Garfunkel married girlfriend Linda Grossman in 1972. But Garfunkel described the union as, quote, bitter. They divorced in 1975 and reportedly never spoke again. Garfunkel then began a relationship with actress Lori Bird, who moved in with him. Tragically, though, while he was out on the road in 1979, she took her own life at the age of just 25. Garfunkel was reportedly devastated and credits a short relationship with legendary director Penny Marshall for helping pull him out of a deep depression. Finally, in 1985, Garfunkel met his current wife, Kim Cermak, a longtime fan who was lucky enough to score a date with the legendary musician. She told the Savannah Morning News, "He is really a beautiful human being. I can't tell you how much I love him." In the turbulent years following the end of Simon and Garfunkel, Simon launched a highly successful solo career, producing 8 albums between 1970 and 2000. אז השיר הראשון שבחרתי הוא השיר The Sound of Silence שיצא באלבום הראשון שלהם, Wednesday Morning 3 AM. כאמור, האלבום לא הצליח, אבל עם הזמן השיר מאוד מאוד הצליח, The Sound of Silence. עכשיו, זה יצא האלבום יצא באוקטובר 1964, אבל השיר לא יצא כסינגל למצעדים ועורר את התעניינות מעטה. אבל השיר הזה יצא שוב בהקלטה מחודשת באלבום כשם השיר, The Sound of Silence, בינואר 1966, כאשר הצמד הוציא את השיר כסינגל בספטמבר 1965 עם הקלטה מחודשת. עכשיו ההישגים, השיר The Sound of Silence, אחרי הקלטה המחודשת, למצעדים ב-1965, ולאחר יש איזה די-ג'יי ידוע בשם דיק סאמר, אז בתקופה שהוא ניגן את השיר הזה במסיבות סטודנטים, וזה התחיל לכבוש ועוד ועוד מקומות וברדיו וכו', והפך למאוד פופולרי, השיר The Sound of Silence, והגיע למקום הראשון ביוז בילבורד ב-1966. השיר נשאר בטופ 100 במשך 14 שבועות, וגם במדינות נוספות הוא הגיע לטופ במצעדים, כגון למשל ביפן, הגיע ממש למקום ראשון. בירת הזמן הרחבה של השיר, השיר הזה גם נמצא בעדכון האחרון של הטופ 500, של השירים הגדולים בכל הזמנים, אז השיר הזה מספטמבר 2021 דורג בדירוג האחרון של ספטמבר 2021, הוא דורג שעדיין בטופ 500 והוא נמצא במקום 182. עכשיו ב-2014, לפי הסקר קוראים של רולינג סטון מגזין, על דירוג השירים הפופולריים ביותר של הצמד, אז השיר The Sound of Silence, הוא על ידי הקוראים, על ידי החובבים, אוהדים של צמד סיימון גרפיקל, אז הוא הגיע למקום הראשון בין כל השירים שלהם. עכשיו, בשנת, השיר הזה גם שולב באמת בכמה סרטים, במגוון ביניהם ב-1966 בסרט בשם קינגפין, משהו כזה, בשנת 2003 סרט בשם אולד סקול, יש יותר, אבל פשוט ככה אני נותן כמה, בשנת 2009 בסרט וואטשמן, בשנת 2018 בסרט בשם 12 Years Night, ויש כאמור עוד שככה לקחתי איזה רשימה חלקית, יש עוד וכנראה יהיו עוד, כנראה שהשיר הזה, The Sound of Silence, מאוד מאוד מתאים לסרטים כנראה, כל מיני סרטים. סיפור השיר, וכנראה שלא עוד שילובים, סיפור השיר The Sound of Silence, פול סיימון כתב והלחין את השיר הזה, כמו את כל שירי הצמד, כאמור, כל השירים המקוריים זה שלו, ארטה בעצם היה מבצע, הלחנה וליריקה, כן? המשמעות של השיר מבחינת פול הייתה בעיית חוסר התקשורת בין אנשים, במיוחד חוסר תקשורת אמפתיה אמפתיה בין אנשים שונים, אתנית, מגדרית, פוליטית. למעשה חוסר היכולת להיות אמפתיים לאנשים השונים מאיתנו בדעה פוליטית, או ברקע, או במוצא, או אתני, או מגדר וכו', על זה בעצם השיר, כוונתו בשיר. זה מה שמצאתי. עכשיו, פול חסיד של שוויון באמת בין אנשים עם מגדרים שונים, הוא תרם אגב הרבה מאוד הקהילה האפרו-אמריקאית, כל מיני בדרום אפריקה, הוא ממש מזמנו ומחייו הוא השקיע הרבה בנושא הזה, כי הוא באמת רוצה להגיע לאוטופיה הזאת של שוויון בין אוכלוסיות. ב-2021 יצא פרסום, זה כבר משהו ממש ממש חדש, זה יצא בבריטיש ניוזפייפר, זה נקרא, זאת אומרת, The Express,
יצא שם איזושהי כתבה שמדברת על זה שהשיר הזה גם יש קשר לקהילת העברים בהקשר למילים Hello Darkness My Old Friend, שזה אולי הכוונה, זה איזשהו, לא יודע אם ספקולציה, אבל איזושהי כתבה די חדשה, 2021, סך הכל לפני שנה בערך, שנכתבה, אבל אמרתי, אני גם אציין את זה. האמת היא שפגשתי אחת מהמאזינות ואמרה לי את זה גם, שזה, אז בעצם משם אני יודע את זה, שיש עוד כתבה כזאת, מצאתי את זה, אוקיי, זה סברה, אני לא ראיתי שאיזשהו אישור של פול סיימון, או מישהו שמעורב שם שזה זה, אבל עוד כיוון. כמה מילים מהשיר, The Sound of Silence. אז ככה, Hello darkness, my old friend. I'm come to talk with you again. Because a vision of softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains. Within the sound of silence. דרך אגב, השורה הזאת, vision that was planted in my brain, אני מצאתי פירושים שמדברים על זה שזה כמו הקטע הזה של תעמולה, שנגיד אומרים על ידי על, על, על חרדים, כך וכך, אז זה כאילו, the vision planted on, in my brain, שזה בעצם לראות אדם אחר, ממוצא אחר, מקבוצת אוכלוסייה אחרת, בצורה שונה משזה במציאות, ושזה vision שכאילו planted על ידי כל מיני תעמולות, או בוא נגיד אנשים שהם לא אובייקטיביים. עכשיו לגבי הקרנה, אני מצאתי את הגרסה מהאלבום הראשון שלהם, Wednesday Morning 3 AM, שיצא באוקטובר 64, והגרסה הזאת אושרה להקרנה. פשוט מה שקרה, אגב, שעשיתי להם תוכנית בהתחלה, ואחרי כעבור כמה חודשים פשוט הכל הייתה בעיה של זכויות יוצרים, ואז נאלצתי להוריד את השירים. אז זה גם אחד הסיבות שעשיתי את התוכנית. עכשיו בואו אני אציג לכם אז את The Sound of Silence, Wednesday Morning 3 AM, שיצא באוקטובר 64. בואו נראה את זה. Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, 'neath the halo of a street lamp I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stared by the flash of a neon light, it split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more, people talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share. No one dare disturb the sound of silence. Fools say, I, you do not know, silence like a cancer grows. Hear my words that I might teach you, take my arms that I might reach you, but my words like silent raindrops fell and echoed the wills of silence. The people bowed and prayed to the neon god they made, and the sign flashed out its warning in the words that it was forming, and the sign said the words of the prophets are written on the subway walls, tenement halls, whispers
כן, אז עכשיו השיר הבא שבחרתי להציג הוא השיר Homeward Bound, שזה בעצם בדרך הביתה, שיצא באנגליה באלבום The Sound of Silence בינואר 1966, והוא יצא באלבום Parsley, Sage, Rosemary and Thyme, שפירושו פטרוזיליה, מרווה, רוזמרין ותימין, באוקטובר 1966, זה היה בארצות הברית. זאת אומרת, הם הוציאו, עשו שני רליסים, אחד באנגליה ואחד בארצות הברית. עכשיו, מה שקורה, השלט כאן שאתם רואים, זה קשור לאותה מקום, אותו מקום שזה נכתב, אותה תחנה אי שם באנגליה, שהשיר נכתב, וזה נקרא Windes Station באנגליה, ושם יש סיפור שבעצם פול סיימון כתב את השיר במסע שלו באנגליה. אני תכף אגיע לפרטים. עכשיו, השיר Homeward Bound יצא כסינגל ראשון של האלבום למצעדים בפברואר 1966. אני מדבר על ההוצאה שלו בארצות הברית מבחינת סינגל. עכשיו ככה, השיר Homeward Bound הוא נכנס לטופ 100 בבילבורד והגיע למקום חמישי. בניו זילנד אגב הוא הגיע למקום ראשון, יש עוד איזה מקום או שניים, אבל בארצות הברית הוא הגיע למקום חמישי בבילבורד. השיר הזה שולב בסרטים וסדרות, כגון יש סדרה בשם Family Guy מ-1999, עונה 12, פרק שביעי, וגם בסדרה בשם The Left Lovers מ-2014, עונה שנייה, פרק עשירי. זאת אומרת, הוא שולב בסרטים וגם, אגב, בסרט Wild מ-2014, אז גם שם שולב השיר הזה, Homeward Bound. עכשיו, סיפור השיר. השיר נכתב הולכן על ידי פול סיימון, בזמן שהוא עשה שהות ארוכה מאוד בלונדון, הוא היה מין איזה טראבלינג סינגר כזה, זאת אומרת, זמר נודד עם גיטרה, שהוא הסתובב לו בכל מיני מקומות באנגליה, ממש ככה חרש את אנגליה, יש מקומות שהוא פשוט ניגן בגיטרה ואספת, כמו שאתם מכירים את הזמרים הנודדים, ויש מקומות שהוא ממש הופיע במועדונים. עכשיו, זה קשור לסיפור של השיר הזה. באחד המועדונים שהופיע פול סיימון, שזה היה בלונדון, הוא הכיר את קטי, ששמה המלא הוא קת'לין צ'יטי, שהיא עסקה במכירת כרטיסים להופעות באותו המועדון שהופיע, והם התחברו. הם היו בזוגיות תקופה מסוימת, ואפילו פול לקח אותה לטיול בארצות הברית, כזה מחוף לחוף כזה של נסיעות ברכבים, בזה שזה היה משהו כמו שבוע נדמה לי, משהו כזה חמישה ימים, ובעצם הוא רצה לו, אגב הוא רצה להופיע בלונדון, אבל קטי בכלל רצתה בכלל להגר לארצות הברית, ואגב בסופו של דבר הם נפרדו. לאחר שעבר זמן פול סיימון חש געגועים לקטי והתחיל לכתוב את השיר הזה Homeward Bound על איזושהי פיסת נייר, וזה היה בתחנה, אותה תחנה שאנחנו עם תשלט שלה בשם Witness Station, והם אפילו הם עשו באמת כזה מין שלט, כמו שאתם רואים כאן, זה צילום של השלט הזה, בתחנה שמזכיר שכאן נכתב השיר הזה. בנוסף, שיר נוסף שקשור לאותה קטי, אותה קטי שפול הכיר, אז זה השיר אמריקה, ש-Everybody Look for America, אבל אני הולך להציג אותו גם. עכשיו, ככה, לגבי המילים, כמה מילים מהשיר. Homeward Bound, I'm sitting in the railway station, got a ticket to my destination, on a tour of one night stands, my suitcase and guitar in hand, and every stop is nearly planned for a poet and a non-man band. Homeward bound, I wish I was homeward bound, home where my thoughts escape, escaping, home where my music's playing, home where my love lays waiting silently for me. עכשיו ההקרנה, לגבי זה, מצאתי שב-1975 פול סיימון התארך בתוכנית טלוויזיה בארצות הברית בשם, זה נקרא מייקל פרקינסון שואו, זה לא טעות, פרקינסון זה שם שלו, ובית שם הוא ביצע את השיר Homeward Bound, ואני יכול להראות לכם את זה. Let's see. Well, I'll sing, I know the tune that you were asking me before, I'll sing that for you. You were talking about Homeward Bound, which I wrote in the north of England. That'll go down well, wouldn't it? I'm sitting in the railway station, got a ticket for my destination. On a tour of one night stands, my suitcase and guitar in hand, and every stop is neatly planned for a poet and a one-man band. Homeward bound,
I wish I was homeward bound. Home, where my thoughts are escaping. Home, where my music's playing. Home, where my love lies waiting silently for me. Every day's an endless stream of cigarettes and magazines. And each town looks the same to me, the movies and the factories. And every stranger's face I see reminds me that I long to be homeward bound. Oh, and I wish I was homeward bound. Home, where my thoughts are escaping. Home, where my music's playing. Home, where my love lies waiting silently for me. Tonight I'll sing my songs again. I'll play the game and pretend. But all my words come back to me in shades of mediocrity. Like emptiness and harmony, I need someone to comfort me. Homeward bound, I wish I was homeward bound. Home, where my thoughts are escaping. Home, where my music's playing. A home, where my love lies waiting silently for me. Silently for me. השיר הבא שבחרתי להציג הוא I'm a Rock, שיצא לראשונה באלבום סולו של פול סיימון בשם The Paul Simon Songbook, שיצא באוגוסט 1965, אבל אחר מכן הוא שולב שוב באלבום The Sound of Silence, שיצא בעצם כאלבום של הצמד של פול וארט. הוא שוחרר בינואר 1966, השיר הרגב יצא בסינגל, כסינגל במאי 1966 למצדים. עכשיו ההישגים שלו, השיר I'm a Rock נכנס ל-US Billboard 100 והגיע שם למקום השלישי. גם באירופה, מדינות נוספות, השיר הזה ממש הגיע לראשי המצעדים. השיר הזה גם זכה כמובן הרבה קאברים וגם שילובים בסרטים וסדרות. למשל, יש, מצאתי ב-2014 את Left Lovers, עונה שנייה, פרק 6. אני מניח שיש עוד שיר בהחלט מוצלח. עכשיו, סיפור השיר I'm a Rock. את השיר כתב פול סיימון, כפי שהיה בכל שאר השירים כאמור, השיר מדבר על התנתקות מהסביבה האנושית, מין איזשהו נתק, I'm a Rock, I'm an Island. התנתקות רגשית בכל דבר מול כל אחד. השיר איננו כלל אוטוביוגרפיה, כי פול ממש היה אדם הפוך, אדם חם, שעזר המון לאנשים שונים, ויצר קשרים עמוקים. השיר נכתב כחלק ממאמץ של פול סיימון ליצור להיטים גדולים. זה היה הדרייב שלו, שמבחינת חברת התקליטים, לייצר איזשהו משהו כזה שיעורר עניין. השימוש במילה רוק כמובן, זה לא רוק מבחינת מוזיקה, זה רוק מבחינת צלע, I'm a Rock, כקושי, כאילו אינו לסגנון מוזיקה כמובן, אלא התנהגות קשיחה ואטומה לאמפתיה, והבעלת רגשות. פול סיימון מחשיב את עצמו לזמר פולק, אגב ככה בגדול, מבחינת המוזיקה שהשפיעה עליו, והוא מרגיש שהוא כאילו חלק מזה, למרות שהוא קצת ככה נטע לכל מיני סגנונות אחרים בעשייתו. כמה מילים מהשיר I'm a Rock. A Winter's Day. In a deep and dark December, I'm alone, gazing from my window to the streets below on a freshly fallen silent shore of snow. I'm a rock, I'm an island. I've built walls, a fortress deep and mighty that none may penetrate. I have no need of friendship causes pains, it's laughter and it's loving disdain. I am a rock, I am an island. כשמצאתי את הוידאו קליפ המקורי שפול וארט סיימון עשו ב-1966, זה היה בשחור לבן, הסינגל של השיר, ולשמחתי הרבה הוא שר, יש הסכם קומישן כזה, הוא שר, אז אני יכול להציג אותו. A winter's day. In a deep and dark December,
my window to the streets below on a freshly fallen silent shroud of snow. I am a rock, I am an island. I've built walls, a fortress deep and mighty that none may penetrate. I have no need of friendship. Friendship causes pain. It's laughter and it's loving I disdain. I am a rock. I am an island. Don't talk of love. Feelings that have died. If I never loved, I never would have cried. I am a rock, I am an island. I have my books and my poetry to protect me. In my womb, I touch no one and no one touches me. I am a rock, I am an island. And a rock feels no pain, and an island never cries. השיר הבא שבחרתי להציג הוא השיר Feeling Groovy, שיש לו שם שני שנקרא The 59th Street Bridge. השיר הזה יצא באלבום בשם Parsley, Sage, Rosemary and Theme באוקטובר 1966. הוא יצא כסינגל הרביעי של האלבום למצעדים רק ב-1970. עכשיו ההישגים שלו, השיר לא בעצמו, לא ממש הגיע ככה למקומות, לאיזשהו הישג חשוב, אבל הוא זכה להרבה קאברים. זאת אומרת, הוא היה מאוד אהוד עם הזמן, הוא זכה להרבה קאברים, וב-1967 להקה בשם Harper's ביזר, עשו לו לשיר הזה קאבר, שהגיע בבילבורד הוט 100 בקטגוריה של איזי ליסינג, הגיע למקום הרביעי. הוא גם שולב בסרטים בסדרות, לדוגמה ב-2014, בסדרה The Left Lovers, עונה שלישית, פרק אחד. סיפור השיר, Feeling Groovy, את השיר הזה כתבו פול סיימון, כשיר, פול סיימון כתב אותו כשיר שעל שמחת שמחות החיים הקטנות, התבוננות וערכה ליופי סביבנו. ההשראה לשיר הייתה מגשר 59th Street Bridge בעיר ניו יורק, אחד שפול וארט גרו. באזור איסט ריבר בניו יורק, השיר הזה מזכיר לנו שיש יופי סביבנו, שכדאי שנעת להתבונן בו ולהעריך אותו כחלק מהנאות החיים הקטנות, כל הפרחים והאבנים המקשטים את הסביבה. עכשיו, כמה מילים מהשיר Feeling Groovy. Slow down, you move too fast. You got to make the morning last. Just kicking down the cobbler's stone, looking for fun and feeling groovy. בדדדה, זה הקטע של הזה, Feeling Groovy. עכשיו הקרנה, מצאתי קאבר יפה לשיר Feeling Groovy, ממש חדש יחסית, מאוקטובר 2016 של צמד הקרוי מונליזה טווינס. Slow down, you move too fast. You got to make the morning last. Just kicking down the cobblestone. Look for fun and feeling groovy. La da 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 da, feeling groovy. Hello lamppost, what you knowing? I've come to watch your flowers growing. Ain't you got no rhymes for me? Doot doot doo, feeling groovy. La da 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 da. Got
no deeds to do, no promises to keep. I'm dappled and drowsy and ready to sleep. Let the morning time drop all its petals on me. Life, I love you, all is groovy. השיר הבא שבחרתי להציג הוא Scarborough Fair, Scarborough Fair, שהוא יצא באלבום, באלבום Parsley Sage, Rosemary and Theme, שאמרנו יצא באוקטובר 1966. השיר יצא כסינגל השלישי של האלבום למצעדים רק בפברואר 1968. עכשיו בהישגים של השיר הזה, Scarborough Fair, הוא נכנס ל-US Billboard 100, הגיע למקום 11, אבל עם הזמן השיר הזה הפך באמת מאוד פופולרי בביצוע של הצמד. עכשיו מצאתי שילוב של השיר הזה בסדרה פיוטורמה, פיוטורמה עונה שלישית פרק 13 ב-1999. ואני מניח שיש עוד שילובים. סיפור השיר ככה, Scarborough Fair, בעצם מדובר על ככה, Scarborough זה עיר קטנה בחוף של אנגליה, והשיר בעצם הוא בלדה שמבוססת על בלדה מ-1670, של הליריקן בשם פרנסיס ג'יימס צ'יילד, שבתקופה ההיא של 1600, שנות ה-70 של 1600, היה יריד מחירות בקיץ שנמשך כ-45 יום. עכשיו, הבלדה עצמה עברה מספר גלגולים בליריקה. בשנת 1947, כאילו יחסית למאה ה-20, אז אדואן מקול הלחין את השיר. עכשיו, מה שקרה, שפול סיימון שמע ביצוע של השיר הזה, לפי ההלחנה של אותו אדואן הזה, הוא שמע את זה על ידי זמר אנגלי, הוא שמע זמר אנגלי בשם מרטין קארתי, מרטין קארתי, שהוא הופיע ושר את השיר הזה, והוא התבסס על זה בעצם בגרסה שהוא איבד לצמד. זאת אומרת, הוא שמע את זה, והוא נשמע לו טוב, הוא חשב על זה, הוא עשה בעצם משהו מאוד דומה. עכשיו, כמובן, זה בעצם כמו שידוע, זה כאילו חיכה אותו. אז כמובן, אותו מרטין קארתי, הוא מאוד מאוד כעס על פול, הוא טען שזה נגנב ממנו. אבל מה שקרה, קודם כל, העיבוד של פול סיימון היה מוצלח בהרבה, ובוודאי שהצליח ונהיה מאוד פופולרי, וגם, בסופו של דבר, לא הייתה תביעה משפטית בעניין מצד של אותו מרטין. אבל כן, יש בהחלט שפול סיימון פה זה לא מקורי, גם הליריקה, גם ההלחנה, מבוססת על, אפשר להגיד שזה קאבר יפה, או קאבר מעובד יפה, אבל זה לא אורגינלי. בכל אופן זה שיר נהדר. כמה מילים מהשיר Scarborough Fair. Are you going to Scarborough Fair? כאילו לאותו יריד, אותו פסטיבל אוכל, משהו כזה. Parsley Sage, Rosemary and Theme. Remember to one of who lives there, she was once a true love of mine. עכשיו, בתרגול העברית, אם תלך ליריד סקארבורו, פטרוזיליה, מרווה, רוזמרין בתימין, אזכר אותי לאחת שגרה שם, פעם היא הייתה לי אהבת אמת. עכשיו, הקרנה. 28 לאפריל 1968, כן, סיימון וגרפינקל הופיעו בתוכנית אנדי וויליאם שואו בארצות הברית, בנוסף להיותו מנחה, גם הזמר המפורסם, שהוא גם רצה להופיע איתם. מצאתי קטע שבו אנדי וויליאמס מספר על ההיכרות שלו איתם וההופעה שלהם בתוכנית שלו, ועוד כמה הוא התפלא ומפשוט הציוד שלהם עד כמה שזה היה מקסים וכו'. נראה גם קטע שאנדי מופיע יחד איתם עם הצמד סיימון וגרפינקל בביצוע השיר Scarborough Fair. אז הנה אני כבר מראה לכם את זה. I first saw Simon and Garfunkel down in San Diego at the Civic Auditorium when they were new then, and they were popular, but they weren't big stars. And I was surprised that they would come out with just a stool and one microphone and one light, and they performed for like 2 hours. And I keep thinking of things having to be, you know, lights going off and dancers and singers and stuff.
And the sound I thought was kind of funny at the beginning, but you get very used to the fact that it's just a guitar and two voices. And then you become mesmerized by just that lack of things going on. It's just the concentration of them together. And it was absolutely wonderful. And so when they were on my show, I was hoping that I could sing a song with them, and we picked Scarborough Fair. And again, singing with my brothers made it very easy to blend in with them. I'm going to Scarborough Fair. I see St. Rosemary and Thyme. Remember me to one who lives there. She once was a true love of mine. Tell her to make me a cambric shirt. Parsley, sage, rosemary, and thyme. Without no seed. השיר הבא שבחרתי הוא השיר אמריקה, שיצא לראשונה באלבום Wednesday Morning 3M באוקטובר 1964. ולאחר מכן בעיבוד חדש יותר הוא שלב באלבום מה שנקרא Back Ends, והוא יצא באפריל 1968. עכשיו, הישגים של השיר אמריקה. השיר אמריקה הוא יצא רק אגב ב-1972, נכנס לבילבורד טופ 100 והגיע רק למקום ה-46, אבל עם הזמן השיר הזה הפך מאוד מאוד פופולרי בארצות הברית, שזה בעצם מספר על החולמים על אמריקה, על שזה בעצם כאילו the sky is the limit, כאילו, זה החלום על אמריקה. יותר מזה, זאת אומרת, השיר גם ב-2016 מועמד לנשיאות בארצות הברית, ברני סנדרס השתמש בשיר הזה אמריקה כחלק מהסינגל של מסע הבחירות שלו, כמובן בהסכמת פול סיימון שהוא בעל הזכויות לשיר הזה. סיפור השיר אמריקה. השיר אמריקה נכתב בידי פול סיימון, שהוא השראה של פול סיימון מטיול ברחבי ארצות הברית, שהוא עשה עם אותה קטי שהכיר באנגליה בשמה מלא קטלין צ'יטי, שהוא פגש אז באנגליה בשנות 64-65, כי הוא עשה בעצם, הוא היה מין זמר נודד באנגליה מעל שנה שם, בין 64-65, אז הוא פגש אותה והיא מאוד רצתה לטייל בארצות הברית, ואז באמת הם
עשו היה להם טיול של 5 ימים עם רכב בדרכים בארצות הברית, יחד עם אותה קטי. ובחינת פול זה הייתה דוגמה של חיפוש החלום האמריקאי שכולם באים לחפש מכל העולם. עכשיו, כמה מילים מהשיר אמריקה. Let us be lovers, we'll marry our fortunes together. I've got some real estate here in my bag. So we brought a pack of cigarettes and Mrs. Wagner pies and walked off to look for America. בשנת 2003, הצמד סיימון וגרפינקל הופיע בתוכנית טלוויזיה בשם Late Show של CBS בארצות הברית, ולכל תשואות הקהל הם שרו את השיר אמריקה. Thank you very much. Well, we're very excited about our next guests. They have created some of the most distinctive and enduring songs in American popular music, and next month they'll embark on their first tour together in 20 years. Ladies and gentlemen. Let us be lovers, we'll marry our fortunes together. I've got some real estate here in my bag. So we bought a pack of cigarettes and Mrs. Wagner pies, and we walked off to look for a America. השיר הבא שבחרתי הוא מיסס רובינסון, שנכתב כהזמנה במיוחד עבור הסרט הבוגר, או מה שנקרא באנגלית The Graduate, ששמו המקורי, שיצא בשנת 1967. כמובן, השיר גם שולב באלבום Bookends, שיצא באפריל 1968. עכשיו, הישגים שלו. ב-US Billboard, השיר הזה עלה ועלה, הגיע למקום ראשון. עבור השיר, הצמד זכה בגרמי ב-1968, בקטגוריה של Best Original Score Written for Motion Picture. השיר הזה גם שולב בסרטים וסדרות בנוסף לשילוב המקורי בסרט הבוגר. הוא שולב בסרט פורסט גם, סרט מאוד מאוד ידוע מ-1994. הוא שולב גם בסרט The Wolf of Wall Street, השועל מוול סטריט מ-2013, שאת השילוב הזה אני הולך להציג. הוא גם שולב בסרט Once Upon a Time in Hollywood מ-2019 של טרנטינו. זאת אומרת, אלו כל מיני שילובים, הנה ממש שילוב עדכני ממש, לפני איזה שנתיים, שלוש, 2019. אז זאת אומרת שכנראה זה שיר שישולב עוד ועוד מיסס רובינסון. ככה, הסיפור של השיר, הדירקטור מייק ניקולס, הוא ביים את הסרט הבוגר, היה מעריץ של הצמד, הוא פנה לצמד בבקשה לכתוב שיר שמתאים לסרט עם הדמות של מיס רובינסון בסרט. הוא שלח להם את התסריט, וכמובן שיותר איזה עבודה של פול סיימון לכתוב ולהלחין. הסרט הבוגר הוא סרט קומי רומנטי, בכיכובו של דסטין הופמן, שהוא מגלם את אותו בן, שהוא הבוגר, ואת אנה בנקרוף, שמגלמת את מיס רובינסון. עכשיו, הגברת רובינסון מנסה לפתות את בן. השיר הוא רק הולחן על ידי פול בשלב הראשון, והם שר אותו כמעין ג'יבריש. עד שפול השלים את הליריקה, והיה שלב שהוא שר בבדיחות הדעת, מיס רוזוולד. למעשה, לפי פול סיימון, השיר שהוצג בסרט, הושלם רק לאחר שצילם את הסרט, והוא כבר הסתיים והיה בעריכה. עכשיו, מילים לשיר מיסס רובינסון. And here's to you, Mrs. Robinson, Jesus loves you more than you will know. Hua, hua, hua. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for those who pray. היי, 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 היי. עכשיו, לגבי ההקרנה של מיסס רובינסון, אז אני הולך להציג כמה קטעים משולבים. קודם כל, בשמיני לאפריל 1970, אז פול סיימון הופיע בתוכנית אירוח של, בשם, זה תוכנית של אירוח שנקרא די קאבט, והוא דיבר על הסיפור של השיר, שזה קטעים ממש יפים לראות את זה. אחר כך אני הולך להציג שילוב של השיר בסרט The Graduate הבוגר. בנוסף, אני הולך להציג את השילוב של השיר הזה בסרט המאוד מאוד ידוע The Wolf of Wall Street, השועל מוול סטריט, מ-2013. ולשמחתי, השילוב הזה אושר. אז אני הולך להציג לכם כרגע שילוב של כמה קטעים, וזהו, אני אראה לכם את זה, תהנו. הנה עכשיו. The Graduate, Mike Nichols called. And asked, he said he had a book and he was going to make a film and it's called The Graduate, and he sent us the book, and he was in the midst of the film then, he was almost finished, and
He convinced us to do the music. And the music was supposed to be mostly original music. But what would happen is that in order to fill up a scene, we would take a piece of music and put it there just to hear what music would sound like. And a few of the times that we did that, it was so effective, particularly Scarborough Fair, which I thought that worked very well in the movie, Scarborough Fair scene. And I had been fooling around with a song that was, I was singing. And here's to you, Mrs. Robinson, Jesus loves you more than you will know. For no particular reason, I had nothing in mind. That just came into your head? Yes, completely just into my head. Whoa, whoa, whoa. And then the next line was, God bless you please, Mrs. Roosevelt, heaven holds a place for those who pray. It was Mrs. Roosevelt. And then he said, well... That would change the plot of the movie a lot. Yeah. Add a political element that he didn't want in there. And that's how that happened. And since there was nothing but that chorus and no words, and we made it up on the spot, we sang... And here's to you, Mrs. Robinson, Jesus loves you more than you will know. And Tacit on the Roosevelt. So that said, and then the actual recording of that song was done after the movie was finished. The hit of the song that became a hit was after the film. Oh yes. How did Joe DiMaggio get in there? Was he playing catch with Mrs. Roosevelt in your mind, or something? Or? It's very pleasurable to write in a stream of consciousness style, and very often you find that what's in your mind is relevant, although at the moment it doesn't seem so. And so as I was writing. I had no idea that I would say that, but I said, where have you gone, Joe DiMaggio? A nation turns its lonely eyes to you. And then the next line I didn't have, but I made up one and I put it in. And then I asked myself later what it meant, and I said, well, it means something. It'll mean something. You let that come later. Right. Just the Robinson's affair.
against the wall. You got to hide it from the kids. Coo-coo-ca-choo, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than you will know. Whoa, whoa, whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for those who pray. Sofa on a Sunday afternoon, going to the candidates debate. Laugh about it, shout about it, when you've got to choose. Every way you look at it, you lose. Where have you gone, Joe DiMaggio? A nation turns its lonely eyes to you. Say, Mrs. Robinson, Joe to Joe has left and gone away. Hey, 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 hey. ראית השילוב בשועל מוורס, השועל מוורסט, The Wolf of Wall Street, 2013 בכיפורו של דיקפרי. FBI! Boy, sit down, put your hands back to be seen, shut up! I gave up everyone, and in return, I got 3 years in some hellhole in Nevada I'd never even heard of. Like my pops Mad Max had said, the chickens had come home to roost. Whatever the fuck that means. Toronto would agree that Mr. Belford has distinguished himself in terms of his cooperation. Mr. Belford has helped the government win convictions of over 24 כן, השיר הבא שבחרתי הוא השיר The Boxer, שהוא שולב באלבום המגה מפורסם באחרון שלהם כצמד, Bridge Over Troubled Water. האלבום הזה יצא בינואר 1970, כסינגל הראשון של האלבום, זאת אומרת, הוא יצא כסינגל הראשון של האלבום, והוא יצא כסינגל כבר במרץ, בראשון למרץ 1969, זאת אומרת, הרבה לפני יציאת האלבום, כבר יצא הסינגל של השיר The Boxer. ההישגים של השיר The Boxer, הוא נכנס ל-US Billboard Top 100, והגיע אמנם למקום שביעי, לא למקום ראשון, אבל השיר הזה, שוב, זה שירים כאלה שככל שעבר הזמן, אז השיר הזה באמת בשנות ה-70 הוא היה מאוד מאוד מושמע, גם בישראל הוא שמע המון, גם אגב במדינות נוספות, יש באנגליה, באוסטרליה, בדרום אפריקה, בהרבה מקומות השיר הזה הוא שמע. עכשיו, בירת הזמן הרחבה, השיר הזה נמצא בעבר, בטופ 500 של השירים הגדולים בכל הזמנים, היה במקום 106 בשדרוג של 2004, אבל בשדרוג החדש, בספטמבר 2021, כבר איננו נמצא ברשימה. זה חייבים להגיד. אבל, זאת אומרת, כן, אבל השדיין, השיר הזה מאוד מושמע, ובהחלט ממשיך להיות משולב בכל מיני סרטים וסדרות וכו'. למשל, יש סדרה בשם The Morning Show, משהו כזה, עונה 2, פרק 8, 2019, שמצאתי, שעוסקת במחורי הקלעים של תוכנית חדשות ואקטואליה. אבל אני מניח שיש עוד. שיר מאוד מאוד מוצלח ומאוד מושמע במשך השנים, ועד היום יש לו המון קאברים והמון, בעצם, הוא מושמע עדיין, בהחלט מושמע הרבה. עכשיו, סיפור השיר. השיר הזה נכתב והולחן על ידי פול סיימון, זה היה בשנת 68, שהוא נחשב למאסטרפיס מבחינת פול סיימון, הליריקה שלו שהוא כתב, שהוא מדבר בכלל על קרב הישרדות כלכלית,
במיוחד בהיבט של מאגרים, לא על מתאגרף באמת, אלא מתאגרף כלכלית. הקרב האגרוף בעצם מטאפורה של המאבק של מאגר או בין מיעוטים לשרוד כלכלית בארצות הברית. סיפור המאבק ההישרדות הזה בסביבה שבה לא מפרגנים, כאילו הנושא של אדם שהוא מהגר, אז כאילו אין לו אחיזה, אין לו איזה משפחה, אין לו איזשהו, איזה גב כלכלי גדול, אין לו איזשהו נקודת התחלה טובה, אדם שמנסה ללחום במצב העוני שבו הוא נמצא, שהוא נמצא כמעט בלי כלום, לשרוד ולהצליח. מעין מלחמת אגרוף שבה הנלחם בעוני חוטף שוב ושוב, אבל לא מבטר ומנסה שוב שוב לתפוס. יש באמת מקרים שמאגרים עשו חיל, מה שנקרא, אבל זה הרבה יותר קשה מאשר כמובן בני ותיקים שהם מבוססים והם בהחלט הרבה יותר קל להם להצליח. פול חשף שהשיר הזה מבוסס על אוטוביוגרפיה שלו בחייו, כנראה זה 64-65 באותה תקופה, שאם אתם זוכרים שהוא היה זמר נודד באנגליה, הוא החליט לעזוב את הכל, אז הם בעצם עשו ספליט בין ארט גרפנקל, הלך הרי ללמוד מתמטיקה, נהיה אגב דוקטור למתמטיקה, ובעצם פול סיימון עבר לאנגליה להיות מעין זמר נודד, שם הוא כתב גם כמה שירים, אבל זאת הייתה תקופה שמאוד מתאימה לזה, הוא מעין מין כמו מהגר שמגיע זר שמנסה איכשהו לשרוד, היה מנגן בכל מיני, בסטריט, כאילו נגן ברחובות, או לפעמים זה היה מנגן בכל מיני מועדונים וכו'. עכשיו, לגבי הנושא של העברה, שמדובר במטאפורה והכוונה לשרדות כלכלית, אז גם בתוך השיר, פשוט קוראים את השיר כולו ורואים שם את המילים, שבעצם משפט אחד שאומר שזה הכוונה, asking only, workman's wages, רק מחפש עבודה של, כאילו, עבודה של גברים, עבודת זה, ו-I come looking for a job, but I get no offers. כאילו, זה הקטע של המאגר שמנסה ומנסה, וקשה לו מאוד להגיע, ולא מקבל הצעות, אף אחד לא, הוא לא 8200, מה שנקרא שם, וכאילו, אין איזשהו, הוא ממש נלחם לקבל את העבודות הפשוטות. זה בעצם הקטע הזה שהשיר מדגיש. עכשיו ככה כמה מילים מהשיר The Boxer, I am just a poor boy, though my story is seldom told, כאילו מסופר לעתים רחוקות, seldom told, I have squandered my resistance for a pocket full of mumbles, such are promises and lies and jest. אז אפשר יכול לתרגם את זה, איכשהו תרגמתי את זה לככה, בזבזתי התנגדותים, הבטחות ומלמולים, הכל שקרים ועבודה בעיניים. כל פעם שאמרו לו כן וזה ופה ושם, ובעצם לא קיבלו אותו לעבודה, כאילו זה המהות של המסר. ואחר כך הוא מוסיף, When I left my home and my family, I was no more than a boy in the company of strangers, in a quiet of a railway station, running scared, laying low, seeking out the poorer quarters, כאילו כל מיני אזורים של, כאילו, quarters, כאילו אזורים של העניים, where the ragged people go, looking for places only they would know. עכשיו, לגבי הביצוע, אז מצאתי שילוב של The Boxer, הביצוע המקורי, זה מה שקרה לי בתוכנית הראשונה, שזה פשוט סטרייק, זה נחסם, אז אני לא יכול להציג את הביצוע המקורי, אבל אני כן יכול להציג את השיר The Boxer על ידי פול סיימון וארט גרפינקל, שהם התאחדו באיזה כמה מופעים בעבר, זה היה באוקטובר, אפילו יש לי את התאריך המדויק, 29 באוקטובר 2009, הם עשו את זה איזשהו מופע בניו יורק סיטי, במדיסון סקוויר גארדן, ואת זה, לשמחתי הרבה, אני אוכל להציג לכם, והנה אני כבר מציג. I'm just a poor boy, though my story is seldom told. I've squandered my resistance for a pocket full of mumbles, such are promises. All lies and jest, still a man hears what he wants to hear and disregards the rest. When I left my home and my family, I was no more than a boy in the company of strangers, in the quiet of the railway station, running scared,
voices only they would know. La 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 la. Asking only workers' wages, I've come looking for a job, but get no offers. Just to come home from the horizon, 7th Avenue. I do declare there were times when I was so lonesome, I took some comfort there. La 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 la. Wishing I was gone, going home, where the New York City winters aren't leaving me. In the clearing stands a boxer and a fighter by his trade, and he carries the reminders of every glove that laid him down or cut him till he cried out in his anger and his shame. I'm leaving, but the fighter still remains, he still remains. השיר הבא שבחרתי הוא השיר הגדול מכולם, Bridge Over Troubled Water, שבעצם על שם השיר הזה נקרא האלבום האחרון שלהם כצמד, וכזכור, אחרי אותו אלבום הם ממש נפרדו סופית. כל האירועים האלה שהיו שקשור למלכוד 22, כל המתחים הגדולים שהיו ביניהם, פול סיימון היוצר שעשה את הכל, את כל ההלחנות, את כל הליריקה והכל, ותמיד היה קטע שם שאיכשהו תמיד ארט גרפינקל מבחינת קטעים של סרטים, וזה תמיד העדיפו אותו, וזה מאוד מאוד מאוד, היה ביניהם מתח עצום בקטע של ה... שניהם אמרו, זה משהו של בעיה של פרייד, בעיה של גאווה, הפרידה ביניהם, יכלו להיות זוג נהדר לדעתי, צמד נהדר עוד עשרות שנים, עם האופי שלהם טיפה היה שונה, אבל הוא לא היה שונה, כל אחד עם הצדדים שלו, וזה מה שהגיע השוני הזה, שהפרגון שהיה חסר ביניהם. האלבום יצא בינואר 1970, האלבום Bridge Over Troubled Water. השיר עצמו, Bridge Over Troubled Water, יצא במקביל ליציאת האלבום. כסינגל השני של האלבום יצא בינואר 1970 יחד עם האלבום. עכשיו, מבחינת הישגים, ב-26 לינואר 1970, הסינגל של השיר שוחרר לרדיו, וזה פה משהו מאוד מיוחד, תוך יומיים בלבד. השיר הזה לא רק שנכנס לבילבורד, הוא ישר ככה, בום, הגיע למקום ראשון. לא רק שהגיע למקום ראשון, השיר הזה נשאר במקום ראשון ב-US בילבורד משך 6 שבועות. מי שזוכר לגבי הרפסודיה בוהמית שדיברתי על כבר מזמן, לפני שנתיים שהצגתי את זה, אז שם בארצות הברית
הבוהמיאן רפסודי היה חמישה שבועות בטופ, ופה זה היה שישה שבועות. זה הישג ממש מטורף. בנוסף, בשנת 1971, השיר הזה זכה בגרמי בחמישה קטגוריות שונות. Song of the Year, Best Engineered Recording, Best Contemporary Song, Record of the Year, Best Contemporary Vocal Group. זאת אומרת, זה היה משהו שזה וואו מבחינת היצירתיות שלו, ויש גם את הנושא של המשמעות של השיר שתכף אני אסביר. בנוסף, בטופ 500, השירים הגדולים בכל הזמנים, השיר הזה נמצא גם היום, 2022, לפי הדירוג האחרון שנעשה בספטמבר 2021, עדיין בין כל השירים בעולם, מבחינת הרולינג סטון מגזין, מבחינת מאות מדרגים, מאות מדרגים מארצות הברית ואנגליה, עדיין השיר הזה מדורג מאוד גבוה בטופ 500, מקום 66. עכשיו, רק שלהבין, בדירוג הקודם, ב-2004, השיר הזה מדורג במקום 47, זאת אומרת, הוא עדיין מאוד מאוד חזק בטופ 500. עכשיו, לשיר הזה כמובן עשו המון המון קאברים מזמרים מפורסמים מאוד, למשל, אלביס פרסלי עשה לשיר הזה קאבר בהופעות שלו, שזה עכשיו כולם, יש את הסרט על אלביס פרסלי, אז אני מצאתי את זה ואני הולך גם להציג את זה בהמשך עם כמה שילובים. עכשיו, השיר הזה גם שולב במגוון סרטים וסדרות, והיום אני הולך להציג את השילובים הבאים בסרט בשם The Purest of Happiness מ-2006, וגם בסדרה בשם Lucifer מ-2016. יש עוד הרבה, אבל אני רק ככה מצאתי אישורים לשני אלה, להציג אותם, את השילובים. עכשיו, סיפור השיר לפול סיימון, השיר נוצר כחלק, הוא קרא לזה מעין זרימת תודעה שהייתה לו. עכשיו, מבחינת משמעות השיר, זה איזושהי אמפתיה, אכפתיות עמוקה בין אנשים, שמתבטאת ברצון לסייע ככל האפשר לאדם אחר במצוקה נפשית מסוימת, הנזקק לאיזשהו סיוע לחזור למסלול ההצלחה שלו. זה מתאים לקשר חברי, הורי ילד, או קשר בין אנשים, אמפתיה, יכול להיות אהבה, זוגיות, כל מיני סוגי קשרים, אבל זה קשרים בין אנשים. זאת אומרת, אין פה עניין של גבר אישה, משהו, זה יכול להיות בכל הקשר. אפילו יותר מזה, מצאתי מאמר מ-2014, שזה לא להאמין, אני הופתעתי כשראיתי את זה, First Baptist Church מ-2014, הם ימצאו את השיר כתיאור הקשר בין ה-Jesus, כאילו אלוהים, האלוהים, משהו כזה, Jesus לאדם, עד כדי כך, כאילו האכפתיות, שכאילו לישו אכפת מהאנשים וכו'. בשיר הזה, רק להבין את המשמעות התוכן, בשיר הזה יש שלושה בתים, שהם כאילו מדברים על פאזות שונות של אותה דמות שאליה מתייחס הכותב. בבית הראשון הוא מתאר הדמות שכאילו מנסים לעזור לה בצב הגמומי. When tears are in your eyes, ועל כך הכותב מגיב, I will lay me down, כאילו הוא עושה את הכל שביכולתי לסייע. בית שני מתאר מצב עוד יותר, כאילו קושי ויוש עוד יותר עמוקים, When darkness comes and pain is all around, ועל כך הכותב מגיב, I will lay me down, עוד פעם, הקטע שעושה כל שיכולתי לסייע, אבל בבית השלישי, זה הקטע המעניין, מתאר התגברות, ופריחה מחודשת. Your time has come, כאילו זה, כאילו הכותב מדבר על שנפטרה אותה מצוקה נפשית, ואז כאילו האדם מתחיל, יש לו את האופציה לפרוח, ואז בעצם הוא כותב, Your time has come to shine. ועל כך הכותב גם מתייחס לזה, אומר, I will ease your mind, כאילו בקטע הזה זה כבר לא, I will aim it down, הוא כותב, I will ease your mind, באותו קטע של פריחה. כאילו לא אטריד אותך יותר, אותך או אותך. עכשיו, שם נכתב גם, Sell on a silver girl, sell on by. וניסיתי ככה להבין את מה זה הכוונה silver girl, אז הסיפור כזה, silver girl. פול סיימון הסביר שהכוונה הייתה לאשתו הראשונה, פגי הרפר שמה, כשהגיעה לגיל 30, היא נלחצה מכך שהיא ראתה שיש לה שערות לבנות, ואז הוא הרגיע אותה שזה בסדר ויפה, והוא קרא לה ככה בתור כינוי חיבה, My Silver Girl, כאילו כינוי חיבה, My Silver Girl, ואז הוא שיף את הפרז הזה, Sell on Silver Girl, Sell on By. עכשיו יש גם משמעות למילה Sell on By, זה כאילו Sell on By, תלכי לדרכך, אבל תהיה באיזשהו קשר, שאם תצטרכי איזה סיוע, עצה או משהו, כאילו זה Sell on By. זה הכוונה. עכשיו מילים מהשיר ככה, אני אעבור טיפה לקריא כמה מילים, When you're weary, feeling small, when tears are in your eyes, I'll dry them all, I'm on your side, or when times get rough and friends just can't be found, like a bridge over troubled water, I will lay me down, like a bridge over troubled water, I will lay me down. עכשיו לגבי הקרנה, מצאתי כמה קטעים שאני רוצה להציג ביחד, להציג ביצוע
של אלביס פרסלי, כמו שהבטחתי, לשיר הזה, שהוא הופיע במופע, וסך הכל די יפה הוא שר את זה. עכשיו, בנוסף, אני הולך להציג את זה שילוב בסרט, בשם Pursuit of Happiness, כן, Pursuit of Happiness, מ-2006, וגם בסדרה בשם לוסיפר מ-2016, ולסיום, ביצוע מרגש של קאבר יפהפה של השיר הזה, בביצוע של להקת שלווה. אז הנה כל ה... כל היצורות של השיר, אני הולך עכשיו כרגע להציג לכם את זה. זה אלביס פרסלי כמובן. When you feeling small, when tears are on your eyes, I'm driving on, I'm on your side. Oh, time gets rolling, and friends just can't. I will lay me down like a bridge over troubled water. I will lay me down. When you're down and out, when you're on the street, when evening falls so hard, I will comfort you, I'll take your part. Oh, when time is rough and עכשיו זה קטע מהסרט. That's it! That's the room for us! Pursuit of Happiness, 2006. There's no more space, you gotta head out! That's it for today! Come back tomorrow! All the rooms are full, it's completely full! That's it! Just keep heading out! Come back tomorrow! And feeling small, and tears are in.
I'll dry them all. I'm on your side. Winter is getting long. And friends just can't be found like a bridge over troubled waters. I will. Can I see it? Yeah, sure. Just don't break it. Unless you want to sleep in the room with me for the rest of your life. I don't mind. Yeah, you will. כאן זה מלוסיפר, זה מסדרה בשם לוסיפר מ-2016. Feeling small.
כאמור, לאחר הוצאת האלבום הסופר מאותר Bridge Over Troubled Water בתחילת 1970, שהוא גם הוקם עד היום בטופ 500 של האלבומים במקום 172, אז פול סיימון וארט גרפיקל יפחדו לדרכם. עכשיו פול סיימון, שהוא היוצר הגדול שיצר את כל הלחנים, המילים וכו' של הצמד, הוא יצא לדרך חדשה, ואגב היא יצאה שהיא די מצליחה, זאת אומרת הוא בהחלט הותר אחר כך שוב באלבומים שהוא הפיק. הוא הותר בעוד פרסי גרמי, ואני הולך להקריא את הרשימה שמצאתי לגבי גרמי, יש עוד פרסים, אבל לגבי גרמי ככה. ב-1970, אז פול סיימון זכה כסונגרייטר, Best Contemporary Song, Bridge Over Troubled Water. בשנת 1975, ביחס לאלבום שלו, Still Crazy After All These Years, אז הוא זכה על האלבום הזה בכמה פרסי גרמי, זכה ב-Best Pop Vocal Male, הוא זכה ב-Album of the Year, והוא זכה ב-Producers Album of the Year. שלושה פרסי גרמי על האלבום המאוד מצליח שלו, Still Crazy After All These Years, משנת 1975. בשנת 1982, פול סיימון גם נכנס לרשימת ה-Songwriters Hall of Fame, שרשימה מכובדת, יש שם נדמה לי את ג'וני מיטשל וכולי, ממש כותבים גדולים, או גם יש את קאול קינג וכולי, יש בהחלט, הוא נכנס לרשימה מאוד מכובדת, נדמה לי גם אלטון ג'ון, סליחה, ברני טאפן שכותב לאלטון ג'ון, הוא נכנס לזה. ב-1986, פול סיימון גם זכה בפרסי גרמי נוספים על האלבום בשם גרייסלנד. אז זכה ככה, פול סיימון ארטיסן, אלבום פרודיוסר, אלבום אוף דה ייר של על גרייסלנד, בשנת 80 ו... זה היה בשנת 86. ב-87 הוא זכה ב-Wins American Music Awards, Favorite Album, Pop of the Rock, על גרייסלנד. בשנת 2001, פול סיימון זכה להיכלל ברשימת The Rock and Roll Hall of Fame. ב-2002, פול סיימון זכה לטקס כבוד במעמד נשיא ארצות הברית, זה טקס מאוד מיוחד, לממש ככה פעם בשנה עושים את זה, Kennedy Center Honors, בנומה לברוס ספרינגסטין, ארטה פרנקלין, קרול קינג וכו'. אז הוא גם, פול סיימון זכה ב-2002 להיות בקנדי ספייס סנטר אונורס, מופע שלם בנוכחות הנשיא ואנשים מאוד מכובדים מארצות הברית, מהקונגרס, מכל מיני חמים ידועים, שהוא גם זכה ב-2002 להיות בזה. עכשיו המגזין, טיים מגזין, בשנת 2006, הוא הכתיר את פול סיימון כאחד מ-100 אנשים שעיצבו את תרבות העולם. ב-2007 פול סיימון זכה בפרס מיוחד, זה נקרא מטעם, זה גרשווין פרייס, זה נקרא, זה מטעם Library of Congress, שזה דומה לקארול קינג, ג'וני מיטשל וכולי, שקיבלו את הפרס הזה של גרשווין. עכשיו, על יצירותיו, פול סיימון, לאחר פירוק הדו, אפשר באמת לעשות תוכנית שלמה, זאת אומרת, ראיתי מלא דברים, אמרתי, אולי באמת, אבל זה בנפרד, כי זה לא הדו, זה בעצם פול סיימון יצר, באמת, מבחר אלבומי יפהפה, גרייסלנד וסטיל קרייזי וכולי, באמת יפה. עכשיו, מה שקרה לגבי התוכנית הזאת, אמרתי לפחות אני אציג איזה ככה שיר אחד, ככה זה תימונת קטנה אחת, שיר אחד של פול סיימון לאחר פירוק הדו, בחרתי, בסוף כאילו חיפשתי, בסוף בחרתי את 50 Ways to Live Your Lover, מאלבום המאוד מותר, Still Crazy After All These Years, שיצא באוקטובר 1975. עכשיו, הסינגל של השיר 50 Ways to Live Your Lover יצא למצעדים בדצמבר 1975, הוא נכנס לבילבורד הוט 100 והגיע למקום הראשון, וגם כן, הוא גם שולב בסרטים וסדרות. עכשיו, פול סיימון הקליט בסוף 1975 את השיר 50 Ways to Live Your Lover, באולפן BBC באירופה, וזה שודר בטלוויזיה היפנית. ואת ההקלטה הזאת ששודרה ביפן, את זה אישרו לשידור. כי עשיתי כל ניסיונות וזה היה חסום, את זה אישרו לשידור, יש את ההסכם קומישן, אני יכול להציג לכם 50 Ways to Live Your Lover, שפול סיימון מבצע אי שם בסוף 75. Problem is all inside your head, she said to me. The answer is easy if you take it logically. I'd like to help you in your struggle to be free. There must be 50 ways to leave your lover. She said it's really not my habit to intrude. Furthermore, I hope my meaning won't be lost or misconstrued. So I'll repeat myself at the risk of being crude. There must be 50 ways to leave your lover.
50 ways to leave your lover. Just slip out the back, Jack. Make a new plan, Stan. Don't need to be coy, Roy. Just get yourself free. Hop on the bus, girls. Don't need to discuss much. Just drop off the Keeley and get yourself free. She said it grieves me so to see you in such pain. I wish there's something I could do to make you smile again. I said, I appreciate that. Would you please explain about the 50 ways? She said, why don't we both just sleep on it tonight? I believe in the morning you'll begin to see the light. Then she kissed me and I realized she probably was right. There must be 50 ways to leave your lover. 50 ways to leave your lover. You just slip out the back, Jack. Make a new plan, stand. Don't need to be caught around. Just get yourself free. Hop on the bus, girls. Don't need to discuss much. Just drop off the Keeley and get yourself free. מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, שירים וסיפורים, בהגשת אלי אור, ורק אצלנו, ברדיו החברתי הראשון. כן, אז כעת הגענו לסיום התוכנית על הדו, סיימון וגרפינקל, שהכירו כילדים, כאמור, בגיל 11, ממש גרו קרוב, היו, נולדו ממש... ממש בפרש של כמה שבועות מבחינת הגיל הם אותו גיל. היום בתוכנית הצגתי את תקציר סיפור חייהם ואת סיפור הצמד, להיטים גדולים שלהם, וכן הסיבה לפירוק. אני מניח שכל מי שראה את התוכנית אמור להבין טוב טוב מה קרה שם. היה הרבה קינה והרבה מתח ביניהם עקב כמה דברים. בעצם הצגתי את זה בצורה די ברורה, אז מי שלא בדיוק עד עכשיו הבין, אז יכול לראות את הבריף של הלייף סטורי ולהבין טוב טוב מה קרה שם. עכשיו, הצגתי גם כמה שילובים בסרטים וסדרות של השירים שלהם. בפעם הבאה אני הולך להציג כנראה אומנית או אומן ענק אחר. יש לי אגב כמה הצעות. יש, האמת היא שיש, יש לי איזה משהו שכבר כמה פעמים אמרו לי, תעשה, תעשה, ואמרתי, אוקיי, אני אמצא את הזמן, אני, משהו מסוים. טוב, אני אחליט, טוב, אז אני אגיד כבר כשאני אחליט, אז אולי אני אצייץ את זה בטוויטר או משהו. אבל, אני מזכיר, כל מי שיש לו טוויטר, אז אתם יכולים למצוא אותי בטוויטר, ב-ELI או RR. ניתן לשלוח לי גם הודעות ישירות. אני פותח את זה את ה-DM ישיר, כמובן שמי שעושה קצת בלאגן הוא נחסם, אבל לא, בסך הכל רוב האנשים בסדר. בפרופיל שלי בטוויטר יש ציוץ נעוץ עם לינק לצפייה בשידור האחרון, עם קצת תקציר, עם הסבר. עכשיו, לכל מי שרק מקשיב כעת, אז אני ממליץ בחום גם לצפות בהקלטת התוכנית ביוטיוב, כי יש הרבה קטעי וידאו. עכשיו, אני רוצה טיפה להסביר פה משהו על... רגע, אני אקרין את השקף. השקף שאתם רואים כרגע, רגע, אני אוציא את ה... אוקיי. תכף, שנייה, זה ירד הפס השני. בכל אופן, מה שקורה ברקוד שם למטה, מה שקורה, הנה, כן, הוא תכף ייעלם, כן, הנה, עכשיו אפשר. הברקוד, כן, שאתם רואים למטה, אפשר לסרוק אותו, וזה מביא אתכם בסמארטפון, אתם ישר מגיעים לאתר של
היוטיוב, אבל באתר של היוטיוב זה הרבה יותר מזה, ב-About יש לכם כל מיני לינקים, אחד מהלינקים זה פודקאסטים. זאת אומרת, אפשר לראות את זה וגם אפשר לשמוע את זה כפודקאסטים. אז יש את זה שם, וגם הרבה יותר יש שם תיאור תכנים. עוד דבר, ביוטיוב גם אפשר, כשאתם ניגשים לתוכן, יש שם אפשרות לעשות נביגציה. כתוב ממש נושא נושא, הסבר על השיר, השיר עצמו וכו', ואפשר פשוט להקליק שם על החותמת זמן והיא לחיצה. זאת אומרת, נותנים לחיצה וזה קופץ לשם, מאוד מאוד כיף לנווט בזה. עכשיו, אתם מוזמנים כמובן לכתוב לי הצעות, רעיונות שלכם לגבי אמניות ש... אומניות או אומנים שהייתם רוצים, אני חושב שזה פחות או יותר הגעתי לאיזון בין אומנים ואומניות. ועכשיו רק להזכיר פה משהו, את התוכנית סאמון וגרפיק עשיתי באחד התוכניות הראשונות שלי, אבל מה שקרה אחרי זה 3-4 חודשים, אז התחיל לצוץ הנושא של זכויות יוצרים, ונאלצתי פשוט להשתיק את כל הקטעים שהצגתי אז, שהיה להם כל מיני בעיות של רויאלטיז, של קופירייטס. והפעם מה שעשיתי, לקחתי רק את הקטעים שבאמת עברו קופירייט שיש הסכם פיקס. אז ככה שלא הייתה לי בעיה, ואני מקווה שלא תהיה לי בעיה, כי מותר להם לשנות את הדעה שלהם, אני מקווה שלא ישנו, כי אני בדקתי, הכל היה בסדר. כל מה שהצגתי כאן עבר בדיקה והיה בסדר. עכשיו, אני אליאור, והתוכנית שהסתיימה שירים בסיפורים, אז תודה רבה לכל המאזינים, הצופים, כותבי המשובים, ההצעות והצעות, שיהיה לכם יום נפלא, רגוע וכיפי, ולהתראות בעזרת השם בתוכנית הבאה בעוד שבועיים. אז תודה רבה. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, שירים וסיפורים, בהגשת...